שבוע טוב. עוד יש מה? לא יודע של נסיס. מאיפה זה? מה? ראיתי את זה שם על החיים. זה לא, זה מיד הציבור, אני השקתי את זה גם בזה. אוקיי. מי שרוצה יכול לקחת, כן? לא שרון, תצלם את זה כנראה. זה, אוקיי, אוקיי, זה שם מישהו, בסדר. איפה זה היה? אוקיי, בסדר. טוב, אז יש עוד פעם שלום לכולם. אנחנו בשבוע שעבר התחלנו לעסוק בשאלה של קניית חפצי מצווה כגון נרות חנוכה בשירות עצמי. אז פינחס אז התרעם על הכותרת, אמר למה דווקא חפצי מצווה, אפשר להגיד גם ברמי לוי, נכון? אז אנחנו משנה קצת את ה... כן? אז הכותרת לא בדיוק כמה שכתוב פה, אבל כמו שנראה היום, יש אולי לחפצי מצווה דווקא מעמד מיוחד, כי יש דין של שלכם שצריך להיות לכם. ראינו בשבוע שעבר, נעשה חזרה קצרה, ראינו בשבוע שעבר את המחלוקת בשאלה, לגבי קנייה, זאת אומרת, האם כאשר אדם עושה מעשה קניין בחפץ, צריך גם מעשה של הקנאה על ידי המקנה, או שדי בנתינת רשות, שהמקנה מאפשר לקנות, הוא נותן רשות לקנות, לא צריך מעשה קניין שיעשה. וזה ראינו מחלוקת בין הקצות לבין הנתיבות, שלפי דעת הקצות, הנותן הוא מקנה למקבל, ולכן אמר הקצות שלגבי מינוי שליח לתת מתנה, כן, אז השליח לא יוכל לעשות שליח, בגלל שזה נקרא מילי, מילי לא ממסרה לשליח. השליחות זה לא מעשה קוף באלמה, זה דבר שצריך ליצור חלות, הוא צריך לעשות מעשה קניין. ומי שניתנה לו הרשות על ידי בעל החפץ לעשות מעשה קניין, הוא יכול לעשות מעשה קניין בעצמו, אבל לא יכול להקנות את זה למישהו אחר. לעומת זאת, הטבעת אומר לא. כשמדובר בקניין, המקנה לא עושה כלום, הוא רק נותן רשות. מספיק שייתן רשות. הקונה הוא עושה פעולת הקניין. ולכן, העברה של החפץ לידיו של המקנה, של הקונה, היא מעשה קוף באלמה, כל אחד יכול לעשות אותו, לא צריך בזה, בשביל זה מינוי שליחות. זה לא דומה לגט. לא דומה לקידושין, ששם צריך פעולה שנתינה מידו של הנותן לידו של המקבל. במתנה זה לא ככה. במתנה די בכך שהנותן ייתן רשות. וראינו את הראייה שהביא באבן האזל לכך שמספיק שהנותן ייתן רשות ולא צריך שיקנה. מה הייתה הראייה? הראייה הייתה מקידושין. כן, כמו שאתם זוכרים, ציירנו את זה קצת בציור, ככה קצת שיהיה מעניין, שאדם, החתן, שכח את הטבעת שלו, בחתון, זאת אומרת, להביא אותה לאולם, ועכשיו הוא רוצה לקדש אישה במשהו, אז הוא רואה איזשהו דבר, גם החבילת טישו על השולחן או משהו כזה, או כמה, אז הוא, שייך למישהו אחר, הוא לוקח את זה וקדש מזה את האישה. אבל זה לא שלו, אומר הרמב״ם וגם השולחן ערוך, שבדבר כזה שייתכן שהנותן או בעל החפץ איננו מקפיד, אז האישה ספק מקודשת, יכול להיות שהקידושים חלו, כי אולי הוא לא מקפיד. מה רואים מכאן? רואים מכאן שדי בכך שאדם לא יקפיד כדי שהקניין יהיה קניין. לא צריך לעשות מעשה קניין מצידו של הנותן, מספיק שהוא לא מקפיד שלוקחים לו את זה. אז זה כבר מועיל. אז מה יגיד על זה הקצות? אז זה בעצם תלוי בשאלה אחרת. והיא השאלה, מה הסיבה לכך שזה מועיל הדבר הזה? מה הסיבה לכך באמת, מה הטעם של ההלכה הזאת, שאם החתן לקח חפץ, שייתכן שהבעל החפץ לא מקפיד עליו, אז האישה היא תהיה ספק מקודשת, מה הרעיון של ההלכה הזאת? בזה נחלקו הפוסקים והם הביאו את זה אבני מילואים. כן, שתכף אנחנו נראה. אפשר לומר שיש פה דין הפקר, ואפשר לומר
שיש כאן דין הקנאה. תראו בבקשה מקום מספר 4. אנחנו עוסקים פה, במה אנחנו עוסקים? עוסקים פה בקידושין, בחפץ שהחתן לא קיבל רשות מבעל החפץ לקחת את זה, בעל החפץ לא יקנה לו את זה, אבל יש סבירות, כן, שבעל החפץ לא מקפיד עליו ולא אכפת לו שיקחו. אבל אם הוא לא מקפיד עליו, זה הערך התחל. יש בזה פרוטה, בסדר? יש בזה פרוטה, אין בעיה של פרוטה. זה מעל פרוטה. כן, יש בזה פרוטה, לא מקפיד. יש בזה פרוטה. לא משנה, לא מקפיד, לא חשוב מה הסיבה, הוא לא מקפיד. בגלל המחיר הנמוך, בגלל שצורך מצווה, לא מקפיד, יש הנחה שלא מקפיד. אבל הוא לא עושה מעשה קניין, הוא לא יקנה את זה לחתן. הוא בכלל לא נמצא במקום. רק יש הנחה שלא מקפיד, ובזה אישה יכול להיות שהיא מקודשת. שמשם, מפה רואים לכאורה שלא צריך מעשה קניין. אלא שאפשר אולי, ותכף נקרא את זה בפנים אבנים מילואים, אולי נגיד עוד משפט, אפשר אולי להסביר את זה מדין הפקר. שזה הפקר. אבל ברור שכשאדם זוכה מן ההפקר, לא צריך שבעל החפץ יעשה הקנאה לזוכה. למה לא צריך, למה בהפקר זה ברור שלא צריך שבעל החפץ יעשה הקנאה לזוכה? מה הסיבה? כי אין בעל החפץ, אין בעל חפץ, זה הפקר. עכשיו ברור שדי בפעולה חד צדדית של הזוכה. אז אפשר אולי להגיד שגם פה, בדבר כזה שהוא לא מקפיד, אבל זה הפקר. אבל אתה רוצה למצב, או, אתה שואל איך הפקיר את זה? באיזה צורה הפקיר את זה? יפה. באיזה צורה הפקיר את זה? והשאלה גם, אז אני יכול להגיד אולי ש... אמר שזה הפקיר? אולי מה? אבל זאת אומרת, לא מסתבר שהוא אמר פה. יתרה מזאת. גם אם הפקיר את זה, נניח שאפילו אמר, הוא לא הפקיר את זה לכולם. אתה אמרת, חיים צורך מצווה, לחבר שלו ייקח טישו, אבל סתם איזה שונא שלו שיקח שם, הוא לא מוכן. זאת אומרת, זה תלוי גם בשאלה מי לוקח, ולשם מה לוקח. אז זה לא הפקר מוחלט. מי אמר שבכלל יש דבר כזה? הפקר מסוג זה. אז תראו את האבני מילים במקום מספר 4. כתב בשו"ת נודע ביהודה. כן, חלק אבן העזר, זל ואומנם זאת אמינה, בטח, שעל כל פנים לא אמר הרמב״ם, אלא בדבר שאין בעל הבית מקפיד נגד שום אדם בעולם. כלומר ש... באופן גורף, לא אכפת לו שיקחו את זה, ולא חשוב לאיזו מטרה, ולא חשוב מי זה שיקח. אבל אם מקפיד עליו נגד שום אדם, כמו שונאו וכיוצא, אין שום אדם יכול לזכות בו שלא בפניו. כלומר, אם הוא מקפיד אפילו אדם אחד בעולם שלא יזכה בזה, אז אי אפשר לזכות בזה. טוב, תראה, איך לא נדע לך, יש פה ספק באמת. אבל יש פה ספק, אבל בוא נאמר, במצב הזה זה מפחית את מספר המקרים שיש בו ספק. כלומר, יש מצבים שבהם אנחנו נהיה בטוחים שהאדם הזה לא אכפת לו שחבר שלו ייקח משם, אבל כן אכפת לו ששונא שלו ייקח. יש מצבים שאנחנו יכולים כן להעריך ככה. אם לא, תגיד שיש בו ספק. כן? אבל ודאי שלא מספיק, אם אנחנו יודעים בוודאות שרובן חבר שלו ולא אכפת לו שרובן ייקח. אבל שמעון הוא לא רוצה שייקח. זה אומר הנודע ביהודה, זה לא מועיל פה בדבר הזה. למה? כי זה לא הפקר. כן? וזה ודאי סברה ברורה, דלא עדיף סתמה, דלא מקפיד, מדבר שיפקיר בפירוש. והרי מדבר שיפקירו בפירוש, אם לא יפקירו לכל אדם, אינו הפקר כלל. ואין שלא יכול לזכות בו, שזה מחלוקת, בית שמה בית הלל, הלכה כבית הלל, שצריך להפקיר לכלל. אז גם יפקיר בפירוש, זה לא מועיל, אלא אם כן יפקיר לכולם. כל שכן, שלא יפקיר בפירוש. אם לא יפקיר לכולם, זה לא מועיל. ולבבי לא כן נדמהו. וזה דבר שאינו מקפיד עליו, אומר הבני מילואים, לאו מתורת הפקר עתינן עלה, זה הפקר להיטה בחזרה, כמו שכתב הרמב״ם, בפרק ב' ואסור לחזור בו מהפקר, והחוזר בו עובר משום בל יחל דברו. אז אתה לעשות מעשה קניין. מעשה קניין, כן, אבל מעשה קניין מותר לו. אבל לחשוב מחשבתו שהוא עכשיו חוזר בו זה לא מועיל. אוקיי. אם זה לכולם, למה יספק מקודשת ולא מקודשת? כי אתה לא יודע אם זה לכולם. מה? אתה לא יודע. אתה... במקרה שאני כן... הנה חינמי. באמת, אם אתה שמעת שהוא הפקיר לכולם, היא תהיה ודאי מקודשת. אבל הנקודה היא, לא, הנקודה היא, רפי, מה ש...
מה הם גבולות הספק? באילו מצבים יש ספק? אומר על הודע ביהודה, המצבים שבהם ספק, הם רק המצבים שבהם קיים ספק שמה יפקיר לכולם. אם אתה בטוח שהוא יפקיר לכולם, אבל אתה מסתפק, אולי יפקיר לפלוני, זה לא מועיל. זה הנקודה פה, אנחנו רק מציירים את גבולות הספק. אם זה לא נכנס לגבולות האלו, אז זה לא יהיה ספק. אבל אם הוא חולק, אז הוא אומר, לא, לא עוסקים פה בהפקר. לא עוסקים פה בהפקר. כי אחרת, אם נגיד שדבר שלא מקפיד, אבל זה הפקר, יוצא פה עכשיו, גם מעניין מאוד. אדם לא מקפיד, ועכשיו הוא כן מקפיד. אז נגיד, הוא לא יכול לחזור, הוא צריך לעשות מעשה קניין, לא מצא לו דבר כזה. אז מה כן מועיל? לכן נראה, אומר, אבני מילואים, זה דבר שאינו מקפיד, מתורת מתנה הוא. דאינו מקפיד, וכונן ונותן דבר מועט למי שיטול שלא מדעתו, וחיי גוונה דאווה מתורת מתנה לא באינה לכל אדם. יש פה מתנה, יש מתנה, הוא נותן לכל מי שיטול, הוא מקנה לכל מי שיטול שלא מדעתו, למרות שהוא עדיין לא יודע למי הוא מקנה, הוא לא יודע למי הוא מקנה, אבל יש פה כוונה להקנות. שימו לב, לא אומר, הוא לא אומר אבני מילואים שיש פה רק הסכמה. לא, הסכמה לפי אבני מילואים, לא מילה, אבני מילואים זה הקצות החושב, זה אותו אחד. לפי שיטתו, הסכמה לא מועילה. צריך הקנאה, הוא מתכוון להקנות. מתכוון להקנות למי? לא יודע. לא יודע למי. אבל יש לו כוונה להקנות למי שיזכה. האם אני עכשיו אפתח סוגריים, תכף ניכנס לזה. האם נכנסים פה לדין ברירה? או לא נכנסים לדין ברירה, נראה בהמשך. אבל יש פה בכל אופן כוונה להקנות, למי? למי שיזכה. ראיה לכך שיש דבר כזה הקנאה למי שיזכה, מהמשנה המפורסמת במסכת סוכה, שהיו מביאים את הלולבים לבית הכנסת, מתי? לפני שבת? בדיוק ככה, ובשבת כתוב מלמדים אותם, שיאמרו כל מי שיגיע לולבי בידו, הרי הוא לא במתנה. מה? אמרו במפורש, נכון? אומר, נכון, אומר האבני מילואים, זה לא משנה. מלמדים אותו, הכוונה היא שמתכוון לזה. לא צריך שיגידו את המשפט, הרי לא פיקחו. במחשבה הייתה ש... מה זה כולם? לי יש רק אחד. רק אחד ייקח את שלי. מי זה שיקח את שלי? אני לא יודע. אבל כל מי שיקח את שלי, מי שיהיה זה שלו. אומר אבני מילואים, גם כאן זה אותו דבר. גם כאן זה אותו דבר. כאשר מדובר בדבר כזה שאינו מקפיד עליו, הצד שזה מועיל שהאישה תהיה מקודשת, הוא משום שאנחנו עומדים דעתו של בעל החפץ, שהוא מתכוון להקנות לכל מי שיקח. כמו בלולב, לא הפקר. זה שני דברים שונים. שני דברים שונים, ובצורה כזאת שהוא מתכוון להקנות לכל מי שיקח, אז ברור שזה, הוא יכול להקביל את זה. אני מתכוון להקנות לכל מי שיקח, אם ייקח את זה למצווה. אני מתכוון להקנות לכל מי שיקח, אם הוא מהאוהבים, מהחברים שלי. כן? זה כבר לא חייב להיות הפקר טוטלי לכולם. כי זה לא הפקר, זה מדין הקנאה. כן, נפתלי. אם אחד, אין לו מחשב על הפקר. יש לו לולב ב-1,000 שקל ועל לולבים שם ב-50 שקל. רגע, שנייה. אם אחד שלא לקח, אחד, הוא נקפיד, אז כל אחד שיקח, הוא לקח ספק. אז מדבר על המקרה של הלולבים? בלולבים, תראה, בלולבים, אז בית הדין לימדו אותם שכך יחשבו, כי... אחד לא עשה. אז שלא יסים. אז כנראה אמרו להם, דעו לכם, אם אתם לא תתכוונו, לא תתכוונו לזה, אז גם לכם לא מתכוונים לתת, גם לכם לא מתכוונים לתת. הרי אתה כשאתה מגיע עכשיו בשבת להר הבית, כן, אתה לא יודע אם הלולב שלך, שאתה לקחת לזה שלך. אתה לא יכול לזהות. אם אתה לא מתכוון לתת לאחרים, גם אחרים לא מתכוונים לתת לך. אז מילא, אתה לא יוצא ידי חובה. אז לכן, כולם מתכוונים לתת לאחרים. למה לא נגיד באיזה מקרה? למה לא נגיד פה הפקר, בית דין הפקר, הפקר בית דין הפקר? אולי יכול להיות, לא ניכנס לסוגיה, יכול להיות שכן, אבל לא צריך להגיע לזה.
הרב, סליחה. כן. לפי זה לא צריך בכלל לעשות קניין. צריך תמיד שיש קניין להגיד, אני מתכוון להקנות לך, וגמרנו. לא, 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 לא. אנחנו, יש פה שני גורמים, שאם זה לא נכון, יש שני גורמים, יש את הקונה ויש את המקנה. המקנה מתכוון להקנות, הקונה צריך לעשות מעשה קניין. זה לא אחד החשבון השני. יש פה שני צדדים לעסקה הזאת. אנחנו מדברים כרגע מצידו של המקנה. המקנה מתכוון להקנות למי שיזכה בזה. אוקיי. עכשיו, אם כן, אני במקור 4, כן, בפסקה האחרונה, שורה שלישית, ואתם ודאי נגד אינו יהודי מקפיד עלו לבוא, ולא נותן לו במתנה. כלומר, שם זה לא הפקר, אופה, לא מכנס להפקר בדינה, אבל ודאי שאין כוונתו של הנותן להפקיר שם, שהרי ודאי שאם יבוא גוי ויקח את הלולב, הוא לא מתכוון לקנות לו את זה במתנה לגוי, אלא כיוון דהוא בתורת מתנה, אינו צריך לכל אדם, ודווקא בהפקר, זה תכף יוצא מרשותו, אינו אלא כשמיטה, שהוא הפקר לכל, אבל מתנה אינו יוצא מרשותו, מרשות נותן עד למטה רשות מקבל, וכשם שיוכל ליתן לאדם אחד, כאן יוכל ליתן לכמה בני אדם, ומי שיזכה בו, הוא שלו. אז אם כן, יוצא לנו כך, הדין הזה, אומר אבני מילואים, הדין הזה של המקדש בדבר ש... יש ספק, אולי הבעלים לא מקפידים, הוא לא פועל מדין הפקר, אלא פועל מדין הקנאה, שיש פה הקנאה של בעל החפץ, כוונה להקנאה למי שיזכה בזה, למי שיזכה בחפץ. ככה יוצא, תודה רבה. ככה יוצא. עכשיו, לפי ההסבר הזה, אז גם נדחתה הראיה של האבן האזל לשיטת הנתיבות. כי האבן האזל רצה להביא ראיה שדה בנתינת רשות. האבנים דבר אומר, לא, זה לא תלת רשות, זה הקנאה. הקנאה למי שיזכה. אני רוצה לסכם, יש לנו פה בעצם שלוש אפשרויות ראים, להסביר את ההלכה הזאת, שאומרת שאדם שלוקח בלי רשות חפץ, שהבעלים, יש להניח שלא מקפידים עליו, שהאישה ספק מקודשת, יש לנו שלוש אפשרויות להסביר את ההלכה הזאת. האפשרות האחת, כמו שהסבירה אבן האזל, שהוא רצה להוכיח לטובת הנתיבות, שיש פה נתינת רשות, ודי בנתינת רשות של המקנה, כדי שהקונה יזכה, לא צריך מעשה של הקנאה. אפשרות שנייה, שהביא אבני מילואים מהנודע ביהודה, שיש פה הפקר. אפשרות שלישית, זה האפשרות שאבני מילואים קיבל אותה, שיש פה הקנאה. הקנאה למי? למי שיזכה. הלכאורה לפי האפשרות הזאת יש פה בעיה של ברירה. הרי כשהוא מקנה, הוא לא יודע למי, מי זה שיקנה. רק אחר כך מתברר מי זה שזכה, אז לכאורה יש פה שאלה של ברירה, וקיים עלן שבדאורייתא אין ברירה, רק בדרבנן יש ברירה. אז זה כבר קושייה למשנה בסוכה, איך זה מועיל? אם שם מדובר על דאורייתא, זה הכלולה. למה זה דאורייתא? זה הקנאה לפני הקידושין. זה מדרבנן, כל דיני הקנאה הם מדרבנן. לא, אבל לכאורה, אם זה בנוי על ברירה, אם אנחנו בונים את זה על ברירה. הקנאה היא מדרבנן, הקנאה מרבנן תופסת. ברירה מרבנן תופסת, הקנאה היא רבנן. לא, אבל זה נפקא מינה לדאורייתא תהיה פה. לא קניין דרבנן. אין פה קניין דרבנן, זה לא קניין דאורייתא בברירה. זה לא קניין דרבנן. אין פה תקנת חכמים של קניין, זה קניין דאורייתא. אבל קניין דאורייתא שתלוי בברירה. אז קניין דאורייתא שתלוי בברירה, לכאורה. מה? כי כשהוא מקנה... לא. רגע, מתי אני אומר, מתי נכנסים לדין ברירה, ומתי לא נכנסים לדין ברירה? למה פה זה לא ברירה? לכאורה, כשאני מקנה, אני עדיין לא יודע מי הוא הקונה. רק אחר כך מתברר שפלוני הקונה. למה זה לא ברירה? לא, זה לא נכון, אבל שאני לקחה. זה לא לשנות, זה כבר אני לתת פה ביד. כל מי שכי שיקח. נו. לא, יתת את זה לאחד, זה לא הפקר, זה לא הפקר. במקרה הוא לקח, אבל אם מישהו אחר לקח, גם היה בסדר. נכון, אבל מי הקנית? לכל אחד. לא, אתה לא הקנית לאחד, שאתה לא יודע מי הוא. אני אחזור לטישו, שמתי לשולחן, אני גם אגיד את זה.
נו? אני הקניתי את זה לאחד מי שיקח. נו, אז למה זה לא ברירה? מה? למה זה לא נותנים ברירה? כי כשהקנית, עוד לא ידעת למי אתה מקנה, רק אחרי ש... רק אחרי שראיתם מי לוקח, עכשיו אתה יודע, אה, הקראתי לו. אבל מה זה שונה לבגר מה שהוא אמר לגבי הלוקח? זה אותו דבר. הנה חידן, זה גם עליו אני שואל, על זה אני שואל. למה זה מועיל בלולב? למה לא יחסים פוליטים ברירה? אומר השגת אריה, אין פה ברירה. חשבתי שזה מה שאתם רוצים לומר. אין פה ברירה, למה? הוא אומר, ברירה זה רק כשאתה צריך לומר שהוברר למפרע. הרי מתי אנחנו מברירה? הדין הקלאסי של ברירה, הוא נאמר לגבי עירוב, לגבי עירוב. אדם מניח עירוב, כן? והוא עדיין, או נניח במזרח, במערב, או איפה שזה, הוא עדיין לא יודע, האם יזדקק לעירוב הזה או לא, תלוי מאיפה יבוא החכם. ש... מה? אז אין ברירה, אז זה כבר, כן. אבל אם עד לא הגיע, אם הוא לא הגיע, אז נכנסים פה לדין ברירה. נכון, למה? כי כשיגיע החכם, לא מספיק לך שמכאן ולהבא ייקנה העירוב בצד שרצית, אלא צריך לומר שהתברר למפרע שכבר בכניסת שבת זה היה. כי העירוב קונה בכניסת שבת. זה ברירה. ברירה זה כאשר מתבררת המציאות, היא חלה למפרע. זה דין ברירה. פה, שיש לך חיסרון בידע, והוא מתברר רק אחר כך, אבל לא צריך שיכול למפרע, לא נכנסים לדין ברירה. בהקנאה של הלולב, אני לא צריך שכאשר יקנה את זה אותו אחד, יתברר למפרע שכבר מכניסת יום טוב זה היה שלו. אם היינו צריכים כך, אתה צודק, אז זה היה ברירה. זה היה כמו עירוב. לא. מספיק לי שרק מכאן ולהבא, מרגע שהוא יזכה בזה, מאז יהפוך להיות שלו. אז לכן פה, למרות שבשעה שעשיתי את ההקנאה, הייתה חסרה לי הידיעה הזאת מי זה שיזכה, הידיעה הזאת הייתה חסרה לי, אף על פי כן, אין פה בעיה של ברירה, כי כשיתברר הדבר, הוא יחול רק מאותו רגע ואילך, ולא יכול למפרע. זה מה שאומר השגת אריה במקום מספר 5. הוא מדבר על מצות, אבל זה אותו עיקרון. תראו במקום מספר 5. שאלה, כמה בני אדם שאופין מצות של מצווה בתנור אחד? ויש לחוש שמה נתחלפו המצות של זה לזה, ואין אדם יוצא ידי חובתו, במצא גזולה, מה תקנה יש לדבר? אומר השגת אריה, תשובה. בהגות ממוניות, פרק ו' מלכות חמץ ומצא, כתב בשם הרוקח, שטוב ללמוד לומר, כל מי שיגיע לידו מצא שלי, הרי היא לא במתנה. כדי אמרינה בפרק גדולה וערבה, מלמדים אותן לומר, כל מי שיגיע לו לבוא לידו, הרי היא לא במתנה עד כאן. וקשה לי על זה, כיוון דבדאורייתא אין ברירה, וכדאמרין על פרק ב' דביצה. והרי למאן דאמר אין ברירה, ודאי כי הגבנו לו מהני לעניין מתנה, כמו דלומא לעניין הפקר. כדאמרין על פרק מרובה, נתניה התם, רבי יהודה אומר שחרית בעל הבית עומד ואומר וכל שקטונים וכו', אני מדלג, אני לא ניכנס לזה, תדלגו לעמוד הבא, כן? ופה אני בעמוד הבא, בשורה שנייה, כן? בשורה שנייה, ואם כן, החנמי. מהי מהני דאמר אחי קודם שיגיע מצתו לחבירו, וכשיגיע לידו, הרי לו מתנה, כיוון דאין ברירה, לא אומרים לנו ברר הדבר למפרע שחלב שמתנה בשעת אמירה, הועיל ואין בעל הבית יודע בשעת אמירה שיגיע מצתו לחבירו. ועל כוח עד אתנן גבי לולב, דאורייתא, מלמדים אותו, אתיה כמה דאמר יש ברירה בשל תורה. גם התורה אינו יוצא בלולב הגזול בשאול. אומר השגת אריה בהווה מינה שלו, שצריך לומר שהמשנה בסוכה היא רק למאן דאמר שיש ברירה בדאורייתא. אז זה מועיל. אבל לפי הלכה שקיים עלן שאין ברירה בדאורייתא, זאת אומרת לא יועיל הדבר הזה. ולכן במצות יש לנו בעיה. אם מופיעים כולם בתנור אחד, ואחר כך כל אחד לוקח מצה, ואתה לא יודע אם זה המצה שלך או לא, לא יעזור שכל אחד יגיד אני מקנה את המצה למי שיזכה בה, כי אין ברירה, אבל דוחה את זה. אומר השגת ריאל, לא נכון, פה לא נכנסים בכלל לשאלת הברירה. למה? מהסיבה שאמרנו, ברירה זה רק כאשר אתה רוצה לומר שיברר למפרע, אבל כאשר די לנו בזה שזה יהיה מכאן ולהבא, לא נכנסים לדין ברירה.
מכל מקום אני אומר, כן, אני קורא בפנים, דהי תנאה מהני לכולי אלמה, אפילו למאן דאמר, אין ברירה, דלא שייך ברירה אלא במתנה, לכשיהיה כן יחול תנאו למפרע משעת דיבורו, אבל אם אינו מתנה אלא להבא, כשיהיה כן כגון לכשיתלקט, יהיה הפקר משעת לקיטה ולהבא, וכן לשיגיע לולבי או מצאתי לידו, הרי הוא לא במתנה, אף פי שתנאי היה קודם לכן, אפילו למאן דאמר אין ברירה, שפיר דמי ומהני תנאה. זה אם כן, לכן לא נכנסים פה לשעה של ברירה. סיכומם של דברים, אם כן, שאלנו, התחלנו בשבוע שעבר לשאול, יש לנו מקום שבו בשירות עצמי קונים פריטים מסוימים, המוכר בכלל לא נמצא במקום, האם הדבר הזה מועיל מדאורייתא או לא? תשובה, הדבר הזה מועיל מדאורייתא, ויש לנו בעצם שני כיוונים איך זה יכול להיות מדאורייתא. כיוון אחד, כי בעצם זה שהמוכר שם שם את הדברים, הוא הביא הסכמתו לכך שכל מי שירצה יקנה, ודאי בהסכמה של המוכר, כדי שהקונה יקנה ויחשב כשלו, זה לפי הנתיבות. אפשרות שנייה, האדם מניח שם, הוא מתכוון בדעתו להקנות לכל מי שיקנה, לא מספיק שהוא מסכים, הוא מתכוון בדעתו להקנות לכל מי שירצה לזכות בזה, וממילא כל מי שזכה, עשה קניין זכה. אלא ש... מה? הפקר לא שייך פה ודאי, לא שייך, ודאי הוא לא מפקיר את זה, זה ודאי, הוא רוצה שישלמו לו. מה ההבדל בין להסכים ולהתנות? באמת, במקרה הזה עצמו לא תהיה נפקמינה, אתה צודק, פה לא תהיה נפקמינה. הנפקמינה היא במקרה שעסקנו בו בשבוע שעבר, כשהוא רוצה למנות שליח, כן? שאז השאלה האם השליח צריך גם לעשות בעצם הקנאה, או שלא, או שזה רק מעשה קוף באלמה. אתה צודק, במקרה שלנו, בין אם תלך בכיוון הזה של, של הסכמה, לבין אם הקנאה, זה לכאורה אותו דבר. אני אולי אבל, אני דווקא עכשיו אני חושב בחשבה שנייה, אולי בכל זאת, אולי בכל זאת יש איזשהו הבדל מסוים. אולי בכל זאת יש נפקמינה. אני אגיד לך למה. עכשיו אני חושב בחשבה שנייה, אולי יש פה נפקמינה. איך ראינו בלולב? מלמדים אותו לומר כל מי שיגיע. אז יכול להיות שלפי שיטת הקצות, צריך ללמד את מי שמניח שם את הפריטים, שיתכוון להקנות לכל מי שיזכה. לא מספיק. הוא חייב לומר, הוא חייב להקנות. אני אומר, אתה אומר שלומר אפילו. אבל לא מחייבים אותו. מלמדים אותו. אני לא חושב שצריך שיאמר, כי בקינה מספיק גם כוונה, אבל יכול להיות שפה זה יהיה נפקמינה שצריך לומר לא. שיתכוון לכל הפחות, לא צריך להגיד, אבל שיתכוון לכל הפחות, להקנות לכל מי שיזכה. לעומת לפי שיטת הנתיבות, שלא צריך לומר לו כלום. עצם העובדה שהוא מניח את זה שם, זה גילוי דעת שהוא רוצה שיקנו, וזה מספיק. אבל לפי הקצות צריך גם אקט חיובי, לא מספיק הסכמה. ולכן יכול להיות שלפי הקצות צריך שיתכוון, שכל מי שיזכה, אני מקנה לו. ככה יכול להיות שיהיה נפקא מינה בדבר הזה. טוב. עכשיו, אני רוצה להמשיך, להתקדם עוד שלב. אז ראינו שזה מועיל, כך או כך, לפי הקצות ולפי הנתיבות. אז מה, כן, בבקשה. או, יפה, בדיוק עכשיו רציתי לדבר על זה. בדיוק על זה רציתי לדבר עכשיו, על השאלה הזאת. כי העניין שהמוכר, זה לא הפקר, הוא עושה את הכסף עכשיו. אין לו דעה רק בזמן שהקונה מרים את זה. יש לו דעה של מתנין שהוא מקבל את הכסף. אוקיי, אז יש פה, בעצם, יש פה שני כיוונים. יש פה בעצם שני כיוונים. יש הבדלים בין הקונים. יש קניין שקונים שלהם לחדות שבוע. נכון, נכון. זה, בוא נמכר, זה ברור, זה ברור שיש פה עומדן דעת של המוכר, שהוא לא התכוון להקנות למי שלא ישלם. זה ברור. הוא לא נתן רשות, הוא לא התכוון להקנות למי שלא ישלם, זה ברור. אבל השאלה היא הפוכה. מה קורה כאשר הקונה הרים את החפץ על דעת לשלם? אבל בסוף, באיזושהי סיבה, הוא יכול להתחרט. האם יכול להתחרט? למה
או לא, נגיד לא, הוא עשה מעשה קניין, גמרנו? רגע, לא, בסופר, בסופר זה משהו אחר. כי בסופר, בסופר זה משהו אחר, כי בסופר יש את הקופאית, כן? שכל השאתה לא... לא, לא, זה משהו אחר, זה משהו אחר, נניח שאתה מקביע את ההדס ואתה רואה שהוא פסול, אז זה ודאי שפה יש מכך טעות, לא התכוונת לקנות זה, וזה פשיטה, אבל לא, אתה אומר גם פה, אתה רצית פירמה מסוימת, אתה רואה שפירמה אחרת, אבל מה קורה, לא, רציתי את הדגם הזה, זה לא בדיוק הדגם שרציתי, 100%, זה גם אפשר, זה אין בעיה, אבל מה קורה כאשר רצית את הדגם הזה, וזה בדיוק הדגם הזה, ואחרי שקיבלת רגע, בשביל מה אני צריך לבזבז את הכסף, לא רוצה, לא, מתחרט בכלל על עניין, לא, זה בדיוק מה שרצית, רק עכשיו חזרת בך מהרצון לקנות את זה, זאת השאלה, האם פה אין, פה זה בדיוק מה שרצית, זה אותה סחורה שרצית, ועשית קניין מתוך כוונה לקנות, ועכשיו אתה רוצה לחזור בך, אתה, אני יודע מה, היה שמן, הגבלת מתוך כוונה לקנות, פתאום נזכרת, רגע, בעצם, יש לי בבית שמן, האם אני אגיד, לא, גמרנו, הגבעת, זה כבר שלך, אתה רוצה עכשיו, ואתה עכשיו חייב לשלם עכשיו כמובן, אבל זה כבר שלך, או שנגיד לא, זה לא שלך. כן, אגב, נפתם לי למשל, מה קורה? מה קורה למשל אם אחר כך זה יישבר? יישבר, מי אחראי? לא, לא אתה שברת, החזרת בחזרה. הגבעת לבקוש שמן, הגבעת אותו, כן, בדיוק כמו שאתה רוצה, פתאום נזכרת, יש לי בבית, שמתי בחזרה. הלכתי, אחר כך מישהו, אחר כך זה נשבר. זה תלוי בשאלה הראשונה, יפה, יפה, יפה. אז מה הרגע הקובע? האם רגע הגבה או רגע התשלום? האם יש פה אומדנה, אומדנה, שכל עוד שלא שילמתי אין גמירות דעת. גמרה מסכת עבוד בחורות, דף י"ג עמוד א'. מה נאמר שם? הלוקח גרוטאות מן העובד כוכבים. ומצא בהן עבודת כוכבים. אם עד שלא נתן מאות משך, יחזיר. שאלה? לא, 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 עוד לא הגענו לשאלות. לא, זה לא שאלה, זה הדין, זה קביעה הלכתית. קביעה הלכתית, כן. קביעה הלכתית. אם עד שלא נתן מאות יחזיר, ואם שנתן מאות משך, יוליך הנאה לים המלח. כן, ככה כתוב פה, עכשיו אמר רבי, עכשיו השאלה היא, מה ההבדל בין הרישה לבין הסיפה? אמר רבי, רישה משום דיקה מקח טעות, כן, איך אתה אמרת קודם, רציתי אייפון וזה משהו אחר, פה רציתי גרוטאות שהן לא עבודה זרה, נמצא שעבודה זרה זה מקח טעות, אין פה קניין, לכן אני יכול להחזיר. אז הוא אומר לה, אמר לרבה, רישה, משום דהי כמקח טעות, סייפה, לא כמקח טעות. אם הבסיס פה שהיכולת להחזיר היא על כך שזה מקח טעות, מה ההבדל בין הרישה לבין הסייפה? גם בסייפה זה מקח טעות. אומרת, אלא אמר רבה, רישה וסייפה מקח טעות, רישה דלא יאיבזו זי, לא מח זי כעבודת כוכבים ביד ישראל, סייפה דיאיבזו זי, מח זי כעבודת כוכבים, ביד ישראל, אז רבא אומר, בעצם מצד הדין שני זה מקח טעות, והייתי יכול בעצם להחזיר, אבל כשנתתי כסף, זה כבר נראה, זה נראה כבר כעבודת כוכבים ביד ישראל, ולכן, אם אני אחזיר את זה, זה כאילו אני עכשיו מקבל כסף על עבודה זרה, ואני לא יכול לקבל כסף על עבודה זרה, ולכן אני זורק לים המלח. למרות שמן הדין, בעצם זה לא שייך לי. מן הדין יכולתי להחזיר את זה, כי זה לא שייך לי בכלל, אבל זה נראה כאילו אני מחזיר, כאילו אני עכשיו מוכר עבודה זרה לקבל כסף. למה שאני רואה את זה כמו קניין סעודה? זה בגלל שאתה את הכסף, אז כאילו זה קניין סעודה, אוטומטית... קניין כסף לא קונה. לא, לא כסף קונה. זה כמו קניין סעודה, כמו שאתה אומר, נתן עם חתן. נו. עושה קניין בסעודה. נו. הכסף הזה הוא מעבר כאילו את ה... לא, כי אי אפשר לעשות קניין כסף במאות, רק בכלי. סליחה, אי אפשר לעשות קניין סעודה במאות, רק בכלי. קניין סעודה אפשר לעשות רק בכלי, לא בכסף. אז הכספומט, הכרטיס כספומט, אתה נותן את הכרטיס כספומט, אתה עושה קניין חליפין, ואז נעשה פעולת קניין
לא, לא נכון, לא נכון, מה פתאום? לא הקניתי את הכרטיס כספומט למוכר. לא הקניתי אותו. כי נחל לפי זה כשאני מקנה, לא הקניתי את הכרטיס שלי למוכר. כן. אנחנו דנים איתו בערכות שלנו לקחת אותו... לא, השאלה אם לי מותר להחזיר לו. מה? אם לי מותר להחזיר לו את זה. אבל אתה לא לקחת אותו, אני מקווה, בין לי שלו. לא, השאלה, הוא מוכן, הוא מוכן, מבחינתו אין לו בעיה. אין לו בעיה לקבלך, לא, הוא מוכן, אין לו בעיה. השאלה אם לי מותר. למה שלא נגיד שאתה קונה מותרות, מכובש כוכבים, יהיה הוא מדינה שיש מה? טוב, תראה, עובד כוכבים, תשים לב, השאלה שלה מצוינת, אבל כשכתוב עובד כוכבים בגמרא, זה לא תמיד עובד כוכבים. זה הרבה פעמים זה צנזורה, זה גוי הכוונה. הכוונה היא גוי. סתם גוי. סתם גוי, מי אמר שיש לו עבודה זרה? אולי, אולי, אבל לא בטוח, לא בטוח, אני חשבתי שאדם מוכר, גוי שמוכר מתכות, אתה יודע שהוא מוכר עבודה זרה דווקא? שיש שם עבודה זרה בתוך המתכות שהוא מוכר? זה גוי שמוכר מתכות. אז זה, אבל אני רוצה להתמקד בתירוש של אביי דווקא. מה אומר אביי? אביי אמר לך, רישא מקח טעות, זה לא ידע. זה לא יזוזה. סיפא לאו מקח טעות הוא, דקייבן דייב זוזי, כי כמשך, איבאילה לאיוני, והדר ממשך. אומר על זה רשי, איבאילה לאיוני, מדלו איין, אכולי אכיל, ואהב משיכתו, משיכה גמורה. מה אומר לנו פה? יש פה אומדנה, יש פה אומדנה. כל שאדם לא משלם, הוא עדיין שומר בידו את האופציה לחזרה. ברגע שהוא משלם, ברגע שהוא משלם, אז גמרנו. הוא כבר, יש פה גמירות דעת מוחלטת לקחת את זה. אשר על כן יוצא לנו דבר כזה, שימו לב. באותה מחירה בשירות עצמי. נקרא לי לתוך דוגמה בקבוק שמן או פתילות. אם אני הגבעתי את זה, ועוד לא שילמתי, אני יכול להחזיר את זה חזרה, זה לא שלי עדיין. לא שלי, אני יכול, חזרה לא קרה כלום. אם אני שמתי כסף בקופה, ועדיין לא הגבעתי, אני גם יכול להוציא את הכסף מהקופה חזרה. זה לא מחייב אותי. לא מחייב אותי, כי אין מעשה קניין. לא, אבל הבעיה הם מתכוונים פה רק לגוי אצל יהודים, זה משהו אחר. לא, הבעיה הם מדבר על האומדנה של היהודי. אבל המדד של יהודי מתכפה בעסקה שלי, לא? אנחנו מדברים פה על עסקה ש... לא, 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 אני חושב שיש הבדל. אנחנו מדברים פה על אומדן דעתו של אדם. יש פה אומדן דעתו של אדם, שאדם כשהוא משלם כסף הוא אומר דעתו. מה אכפת למצל שיהיו גוי יהודי? לא, כי זה המקרה, כי זה המקרה, מיהודי מה פתאום שיהיה עבודה זרה שם. וזה המקרה פשוט. זה לא שיש הבדל באומדן דעת של האדם, אלא מבחינת המציאות. אם אתה רוצה למצוא מקרה שאדם קונה גרוטו ויש עבודה זרה, תמצא את זה אצל גוי, לא תמצא את זה אצל יהודי. כי אין עבודה זרה אצל יהודי. טוב, אתה שואל למה דיבור על המקרה הזה דווקא? כי אני אגיד לך למה, לא, אני אגיד לך מדוע. אני אגיד לך מדוע. בגלל שפה יש שאלה, יש בעיה, כי בדרך כלל, בדרך כלל במחירה רגילה, גם אם יש גמירות דעת, נניח שכבר שילמתי, ואני עכשיו בא למוכר, אומר לו, אני רוצה להחזיר. איך היום החוק היום מאפשר? שבועיים להחזיר, נכון? אני רוצה להחזיר. אין בעיה במחירה רגילה. אם המוכר מסכים לקבל והקונה רוצה לתת, אין בעיה. פה אסור לך להחזיר, זה החידוש. שאחרי שאתה שילמת והיה גמירו דעת לקנות, אסור לך להחזיר, למה? כי זה כבר שלך. אם אתה עכשיו מחזיר ומקבל כסף, אתה בעצם נהנה מעבודה זרה. כי אתה כאילו עכשיו מוכר את העבודה זרה למוכר, ומקבל ממנו את הכסף. אז אסור, לכן דיברו על עבודה זרה. זה במקרה, אז זה יפה, החידוש הוא, זה נכון כשלא נתת כסף. נתת כסף, אומר רשי, אכול לאחיל. כוונתך הייתה, as it. ככה, אני לא, בלי שום תנאי. יש לי גמירות דעת מוחלטת בכל מצב לקנות. זה ככה אומר, תראה, רבה חולק על האומדנה הזאת, אבל ככה אומר הבאי. כן? אז יכול שגם מה שרבה חולק רבה, זה, פה אני כן נכנס להבחנה של פיני. יכול שמה שחולק רבה זה בעבודה זרה. שאני אומר, עם כל הכבוד, לקנות עבודה זרה, גם נתתי כסף לא התכוונתי. זה אפשר להבין את הסברה. אבל כשמדובר על שמן שיש לי בבית עוד אחד, התכוונתי לקנות בכל מקרה. זה לא כזה דבר קיצוני כמו עבודה זרה. כן? אז לכן אפשר להסיק מדברי הבית. שכאשר אני משלם, וגם עושה קניין, זה גמרנו. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על הדוכנים האלו,
אם אני רק הגבעתי ולא לא שמתי כסף בקופה, אני יכול להחזיר. שמתי כסף בקופה ולא הגבעתי, אני יכול להחזיר. הגבעתי וגם שמתי כסף, נגמר הסיפור, אתה לא יכול להחזיר אותי. אתה לא יכול להחזיר אותי, למרות שיש לך אפשרות טכנית, לשים ולקחת הכסף חזרה, אסור לך. אסור לך. אלא אם כן צלצל למוכר, תגיד לו אני רוצה, אחרת אסור לך. כך יוצא לנו מתוך מה שראינו כאן. עכשיו, נקודה אחרונה, רק ממש בקצרה. אם הוא מוכן, אין בעיה, זה לא עבודה זרה. זה רק בעבודה זרה יש בעיה. פה אין הבעיה, אם יוצא להחזיר שמן למוכר, והוא מוכן לתת לי כסף חזרה, בשמחה ובססון, אין בעיה. כן? אוקיי. עכשיו, אם כן, רק לסיום הדברים. השאלה הזאת בעצם נוגעת לשאלה הקניינית. האם בנר חנוכה צריך שיהיה שמן שלו? כן? פתילים שלו. האם צריך שיהיה מדאורייתא שייך לו? כן? זה קשור לנקודה שבה התחלנו. אז תראו בבקשה, נראה את מה בקצרה במהירות. מקום מספר 7, ילקוט יוסף. חיילי צהל שרוצים להדליק נרות חנוכה בשמן רובים, טוב ונכון לקבל רשות על כך מהשר מהמפקדים, כן? שבסמכותם נתון הדבר, כדי שיוכלו להשתמש בשמן זה לנרות חנוכה. למה חוששים לשיטה ש... בגזול, מה? למה? יש עוד ערב גם מדליקים נרות. מה? ערב מדליקים נרות, לא? כן. שאלה, מקום 9. ראובן נסע מביתו והשאיר מפתח ביד שכנו שמעון. והנה לפני הדלקת נר החנוכה נשבר לשמעון בקבוק השמן שהכין לעצמו. זה יכול לקרות גם עד היום. האם מותר לו להיכנס לבית ראובן וליטול בקבוק שמן כדי להדליק נר חנוכה על מנת להשיב לו שמן כזה למחרת? למה לא? מי אמר שהוא מסכים להקנות? תשובה, בשו"ת בצל החוכמה דן בכעין שאלה זו וכתב דמבואר בשולחן ערוך שמותר ליטול טלית חברו שלו מדעתו ולברך עליה. מישהו הזכיר את זה בפעם שבוע שעבר, נכון? לא אותו מקרה, נכון? כי זה לא לא קשור, כן? ובלבד שיקפל אותה אם מצאה מקופלת, והטעם דניחה לאיניש למעבד מצווה במורני, כשאין לו פסדה, וחילק בין הנושאים, כמו שאמרתם, ודווקא באופן שמחזיר לו את הטלית עצמה שנוטל, ואין, אמרינא דמותר, דניחה להתעבד מצווה במורני, אבל שלא יחזיר את החפץ עצמו, אלא מתכנן לשלם או להחזיר אחר, לא אומרים בזה ניחה לאיניש להתעבד מצווה במורני, כי אולי לא ישלם, אך שברור לו שבעל השמן מסכים, בכי אגב לא מותר. אך כתב שם שאם ישלם לו דמי השמן ויניח בבית השכן, ישים לו שם את הכסף, מותר. ודומה למבואר במציע דף כ"ט, שאם מצא תפילין דמישכח שכח לקנותו, שם מהם ויכול לקחתם לעצמו. ואף שבאבדה בהיתר ראת על ידי, מה שאין כן בענייננו, שם מדובר, אדם מצא תפילין, אין לו תפילין. אז במקום לעשות השבת אבדה, הוא ייתן את הכסף לבעל התפילין ויקח לעצמו. כן? זה אפשרי. כן, אבל זה לא דומה, שם זה בהיתר, העבדה הגיעה לידו בהיתר, פה זה באיסור. בכל אופן, כמה שמצינו שאין חברו מקפיד בדבר, הוא הדין הכה, ועוד שכיוון שאין לחברו מה לעשות עם השמן עד למחר, הרי זה נהיה וזה לא חסר, ויכול ליטול כל שאין הבעלים מוכין. וסיים, שאסור לקחת שמן אלא כשיש לו מעות בידו, ושם דמי השמן, הוא מניח דמיו. וכל שכן שאפשר לו לזכותו לבעל השמן על ידי אחר. או אם יודע בחברו שוודאי לא מקפיד, אבל לא באופן אחר, ואז הוא אומר, לכאורה, בעיה, מה שהוא רצה לומר, שזה נהנה וזה לא חסר, כן, לא שייך פה, כי פה, יש פה הנאה של כילוי, הוא כן חסר, כן, וכולי, מביא את הקצות החושן, שאומר שאם זה דבר מצווה, מותר, כמו שרצית לומר חיים קודם, שדיברנו, אך יש לומר שאתה מהר כאשר אותו שלוקחים ממנו, מקיים המצווה, אבל לעשות מצווה במאות של אחר, בזה לא כתב הקצות. עוד יש להעיר, דהרן כתב שלכם מברכים להדליק בנר חנוכה, כיוון שצריך שיהיה שלו, והרי שצריך להשתתף בפריטה, וכן זה דן השדה חמד. אם בשמן של נר חנוכה יש דין לכם, ואם אמרתי יש דין לכם, נראה את זה לא מהני, מה ששמעון משער שראובן ודאי היה מסכים לכך. אם כן, יש פה שתי נקודות. נקודה ראשונה, האם יש פה בעיה של גזל, שבזה אולי יועיל אומדנה. יועיל אולי אומדנה, כן, שאדם רוצה שיקבל מצווה בכספו, אם הוא ישים את הכסף מיד במקום, זאת אומרת, לא שהוא יישאר כחייב, אלא אמנם הוא לא מחזיר את אותו דבר עצמו. אם הוא יביא בעל השני צריך את השמן באותו זמן, כן?
אז הנה חינם, הנה חינם, פה מדובר, אבל אתה אומר שהוא רוצה מיד שיבוא הביתה, הנה חינם, אתה צודק, אתה צודק, אתה צודק, לא, אתה צודק, אבל אתה צודק, אלא מה, נניח שהוא היה צריך חצי בקבוק, הוא מחזיר לו חצי בקבוק ועוד כסף, אז יש... אתה כסף לא צריך עכשיו, אין לי מה לעשות. לא, יש נניח שחצי בקבוק יספיק לך, לא, אדם לא גומר חצי בקבוק שמת בזה. כן, אבל הנה חינמי, אתה צודק, יש פה רק, זה רק כאשר, אני יודע, הוא רואה שיש לו בבית שם 10 בקבוקי שמן, אני יודע מה. זה יום האחרון של חנוכה, הוא לא יודע. מה? או, הנה, זה נפקא מינה, מימון, להיום. יום האחרון של חנוכה, אז זה שמן של חנוכה. כתוב, איך אומרים, שמן למאור, מה שנקרא, או אלו המוכנים, כן? שיש לניח שעד שנה הבאה הוא יוכל לקנות. אז במצב הזה, יכול לקחת לשים כסף, אלא מה? עדיין אין פה כוונה להקנות. זה עכשיו חוזר למה שראינו קודם. אין פה כוונה להקנות. כן, זה לא דומה למקרה שאדם שם על הדוכן למחירה בשירות עצמי. שם יש לו כוונה לתת, הכוונה להקנות פה אין לו. אז אם נגיד שצריך שלכם, אולי אין פה דין שלכם, כן, וזה תלוי במחלוקת, שגם חשש לרב עובדיה יוסף, שאולי נרחנו כאן צריך להיות דין לכם. אם זה גזל. נכון, אז זה... עוד פעם, זה, תראה מקום מספר 8, דילגנו על זה, מקום מספר 8 עוסק בדבר הזה. בדיוק, למה בתפילין מותר לקחת את התפילין? זה הברך. מה? למה בתפילין מותר לקחת את התפילין? הוא יבוא עוד יום אחד. אם זה דבר שאין לו תפילין ומצאו לקנות, אז יש לה אומדנה שבא לעבודה מסכים. איך יהיה דבר כזה? הוא ילך לחפש תפילין חדשות? הוא טרח מתאים לי שבועיים. לא, בדבר שמצאו לקנות, לא כמו היום שאתה זה. דבר שמצאו לקנות, אתה יכול לקנות בקלות. אז יש להניח שבא לעבודה מסכים, זה הכי משמעות. טוב, חנוכה שמח, חודש טוב. תודה רבה. תודה רבה, חנוכה.